Oh my god, as hey hey, שלט, הוא אוהב לי את... הוא אוהב לעשות לי את זה, שלט. נו, אני אחרב קצת את המחשב נראה לי. עושים להתנתק ככה מעצבן. יש לי מלא פרפקט אמרלד ופרפקט אמתיסט ופרפקט טופז. אחי, יש לי דמות שלמה מלאה בכל החרא הזה ואני חושב שצריך להיפטר מזה. אבל אתה עושה מלא קרפטים בשטויות, לא? כמה קרפטים כבר אני עושה? מעניין. צ'אנס טו בלוק 40. אני חושב שעשיתי את ה... את הרון וורד הזה, וזה בלדר בכלל. טוב, בואו, אני אעשה רגע דמות להעביר את כל הזוועה הזאת, אני פותח עוד דמות שנייה. איזה שטויות, אחי. היום ניסיתי לשלוח מייל לצבא, כאבה לי היד. בוא נעשה אותה סורסורס, לא נעשה אותו עוד פעם סורסורס, יאללה שיהיה ג'ם. אולי אני לא אקרא לה ג'ם הפעם. ג'ם מיול, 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 ג'ם מיול. מיול זה טוב. טוב, לא, זה ג'נרל מיול. ג'י, אני אקרא לזה ג'י מיול. איפה זה היה? במייפל רויאלס נראה לי, פתחתי מיול וקראתי לו מיול. כן, גם אני. ואז הצבעתי איתו אחי ואכלתי סרט שהם ידעו שזה המיול שלי כי קראתי לו מיול. נו, למה זה לא נותן לי לכתוב? נו, למה זה לא נותן לי לכתוב? מה קורה? אני בעברית. ג'י מיול. אתה שוכח ששיומי זה סיומי. סיומי. יש לי מה לעשות עם זה בכלל? בוא נראה. טוב, בסדר. נו, פליי, תעשה פליי, לא משנה. למה זה לא נותן? נותן לי ישר לשחק. Good day. עזוב אותי אתה. Stay a while and listen. יש לך את זה עם סטרימר? מי? אני... ב-32 אינט. נו, למה זה? מה זה הבאג הזה? מה זה הבאדי שילד הזה? באמת הוא רוצה שאני אשים את זה? מה זה הסאסן? למה הוא נותן לי שילד של סאסן? גוד דיי! נו... את יכולה לקחת את הג'יימים כבר? היא המעצבנת אחת. אני לא יודע אם לעשות את ה... כאילו אני עם גיר של בילד אחד ואני צריך לעשות ריספקט לגיר אחר. למה? מה? למה אתה צריך לעשות ריספק עכשיו? כי... אני עושה בילד של פרנזי. כאילו, דבר ראשון יהיה לי גם מג'יקל וגם פיזיקל וגם יהיה לי... ואני יותר חזק ותהיה לי מכה גם לבוסים וכל מיני שטויות כאלה. כאילו, הבילד שעשיתי עכשיו, שאני איתו עכשיו זה בילד תכלס של מנה, זה הספיריט כאילו. עושה איתו רק שאוט כזה, אני רק צועק. כן, זה קצת מצחיק שאתה עושה רק שאוטים. טוב, יאללה. כן, זה קצת מצחיק שאתה עושה רק את ה... אז לא, זה בסדר, זה טוב, אבל זה טוב עד לבל 75 בשביל לעשות פארם וכל מיני שטויות כאלה על דברים. אבל כשאתה רוצה לעשות בוסים ולהתקרב איכשהו לסוף
הסוף של הל וכל מיני שטות כאלה, אז אתה צריך לדבר על הבורד בדרך. בכלל יש פה קסדה שאני לא יודע מה איפה הוא הביא אותה מהטריידינג. Good day. אריאלס פייס. Good day. Stay a while and listen. בעצם ננסה לחשוב איך יהיה הכי יפה לסדר את זה, משהו כזה אולי. כי גם ככה היא בינתיים ריקה. צריך עוד מלא איך קוראים לזה? Good day. Good day. אומר לי. Good day. Good day. Good day. נכון, יש לנו כבר. Hello. Stay all a while and listen. רגע, בסדר, משהו כזה נגיד. Good day. איזה waypoint אתה? אני לא, אני שנייה מסדר פה את הלוט שלי שנייה. כאילו אני נפטר מדברים. באמת, למה זה פיזר לי אותם ככה? Good day. Good day. Good day. טוב, מה, אני אקח גם את הפושנים האלה נראה לי. Good day. Maybe.
Good day. Good day. Okay. What? Thanks.
Stop, listen. What, the Countess is not here even? So what? Oh!
I am overburdened. I can't carry it. Not enough mana. Superior what? Salute? What is this? What? ואנחנו עושים בשבת מנגל עוד פעם בבק דרום. שמה טוב? על האש כזה. יש waypoint בבלק מרש, נכון? איפה זה, אלוהים? אתה צריך את ה-waypoint של בלק מרש? אתה רואה אותי על המפה? אתה בבלק מרש בכלל? כן, הנה. בוא בוא. אשכרה צריך לעבור את הגשר. ויש פה גם את זה, את לכל. מיי גאד. מה תרגו אותי פה אחי? לא רציתי
כן, כן, שנייה. אני לא... אני צריך... שלא יארגו אותי, אחי. Oh my god. Hello. My god, אחי, אתה רוצה את החרב הזאת עם השש סטוק? מה? איזה חרב עם שש? אתה עושה איזה רון וורד מוגזם כזה, אחי. כן, נראה לי, לא יודע, אני אשים אותה בצד לרגע. משתמש ב... ב-NKM build, אני משתמש בחרבות, אבל נראה לי שזה חמש, מה את רואה שם? תגיד, אתה מקבל את הוויגור שאני עושה? מעניין אם אתה מקבל אותו. נראה לי שכן, אני מקבל אותו נראה לי. שמה, שמה על הפחד? והם דתיים? באמת? האורה שלך אם אני מקבל? איזה האורה? לא, לא משנה. אתה ויגר. נראה שכן. שאתה רץ פי אלף יותר מהר. אתה יכול לעשות לו את הבאפים? בוא לבלק מרש, תעשה לו את הבאפים. זהו, הדביל הזה. קודם כל שנייה מת. אני רוצה לעשות את הרגע, אה? ואז נמשיך. בוא נעשה אותה עוד פעם. ג'ולרי! ומה זה אוגנדה? אה, זה חרב. Thanks. מצאת? לא, מצאתי גרנד צ'ארם. הנה, מצאתי. מה זה הקלבלר הזה? אה, זה פטיש. לא, מה אתה עושה? למה אתה הולך לפה בעצם? אג' בואו. זה... טוב, זה כן. עכשיו... מה זה 90 מעלות? זוז. שמאלה. לא, אתה הולך ימינה. טוב, יצא לנו מפה כזאת גרועה. מה זה דם... אה, זה חרב. זה קסדה, לא מעניין. כן, יצא, הנה, יצא. ימינה. זה בטח יהיה מאחורה פה.
איזה מפה יצא לנו אחי. אל תגיד לי שזה לא שם, נו. לא אחי, יצא לנו מפה גרועה, זה קורה. אבל תשים לב, אתה רואה? זה פונה... הטייל הזה, אתה רואה איך הוא פונה... שמאלה מאיפה שבאנו. אתה רואה? כן, כן. מפה כן. הוא מתחיל, כאילו אתה... 90 מעלות. 90 הבנתי. מעלות, שמאלה, כן. אבל פשוט יצא לנו מפה גרועה. איזה חזקים פה כולם, אחי. יו, רוזנו. מה זה רוזנו? heavy gloves. let me see this heavy gloves. I can't carry it. Let me see these heavy gloves. It's good for Amazon, very good for Amazon actually. 3 javelin spear skills. But I'm not an Amazon. And what? Okay, let me, I don't know, let's keep it for trading and stuff. Okay. Yo, thank you for the follow. What is going on, guys? Can... יכול להיות שם... No, you can hear me. up adiquid ad aquid aquid and razno what where is it bro where are you going No, I'm, I don't know, I'm checking the loot here. Where? That's...
הורד. Give me the boot. Give me the boot. I have hord. Okay, let me give. Of course you have hord. Let's see, those boots supposed to be any good. Cold resist 37. But no faster walk run. Faster run walk. But yeah, it has 9% magic find. 42 gold find. Piece of shit. Actually piece of shit. A shield here, ancient shield. Piece of shit boots. Wow, top. I found Grand Charm with 7% faster run walk. I can't. Run walk, okay. I am overburdened. Come on. It's a grand. I can't even carry the ancient shield. It's like 110 strength. Not here. Yes. Yeah, this isn't good. This also is not good. This is the only good thing. What can I do for you? Okay, now you need it was the quest. The No, no. I just wanted to do it again. Okay. To get some stuff, you know. What waypoints do you need in this act? All of them? No, not of all of them. They're starting from Black Marsh. So other closure. With this area through some gate, I think. Let's check it. Not here. Yes. Let's do the repairs also. Not here. If I get faster cast stealth gives me 25. Okay, let's see what mission am I actually at. Portal here, because you need to reach this area first.
אוקיי, now I need to go to the Horadric Malas in the monastery barracks. Be aware of the smite that guards it. What was When I fled the monastery, I left behind the Horadric Malas, my enchanted smithing hammer. If you can retrieve it for me, I'll use its magic to strengthen your equipment. Oh, I need to go to the monastery. So it's not here. Why, you find the monastery? Yeah, next to the gym. No, that's not the monastery. Yeah, it is. Yeah, it is. Light cannot pierce this gloom. And the waypoint, it's in the next room. Yeah, yeah. What is it? So. But I wonder. And to reach. This is what she meant. What's Falcon? You guys need to chill. Oh, it's here, it's here, it's here! Oh my god. I know, don't die. Thanks. Let me grab this. It's coming after me? No. Yeah, he's coming after me. But you need the armor. Right? You need. Yeah. This will help the sisters turn the tide against evil. Let's take this. I can't carry anymore. Let's go. I am overburdened. Hello. Good evening. Let's sell it. Chelsea. Oh, thanks so much for returning the Horadric Malas. I will now imbue one of your items with magical. Let me, I need to make a do math now. I need to do math. Do it. Fucking, so I hate this. I'll do something to see. 20 plus 10, 20 plus 9, 29 minus 21. What? Right.
Okay, I don't know. It doesn't make sense, really. Greetings. Hello. It is certain that we face the Demon Queen Andariel, who has corrupted the Rogue Sisterhood and defiled their ancestral monastery. This does not bode well for us, my friend. Ancient Horadric texts record that Andariel and the other lesser evils once overthrew the three prime evils, Diablo, Mephisto, and Baal, banishing them from hell to our world. Here they caused mankind untold anguish and suffering before they were finally bound within the Soul Stones. Andariel's presence here could mean that the forces of hell are once again aligned behind Diablo and his brothers. If this is true, then I fear for us all. You must kill her before the monastery becomes a permanent outpost of hell and the way east lost forever. Shira reached the max people you can have in one Fallout shelter. Nice. Now she do quest. She meet someone who want to join the vault, and she tell her no. Who asked her to join? Some what? Like enemy, if you say no, you cannot join, and then she fight her. It's a nice, the Max. You scale. I got one. Level 73. The jail? I need Monastery Andria Lair in the Depth Lair. Hey. Not the jail. Yeah, maybe the jail, like you're talking about the waypoint. Oh, whoa. Okay, it's not here. So it's up here. What? Wait. It isn't here.
This is no place for a warrior to die. Oh my god, oh my god. Don't die, don't die. Grim shield. Piece of shit. Who shoots at me? Oh, what? Hey, Malrun. Mal, nice. Nice. I think it's the highest level we have. No, we are in hell, bro. We can get them all. Oh! מה זה אחי? הם משמידים אותי פה, מה זה הדבר הזה? תגיד לי. היי, היי, היי! פאקינג, שיט, ברו. You want 12 strength? Superior heavy gloves, enhanced defense 11. מצב, אוקיי? יו, איזה מעצבן זה. Power shield. Waypoint. Thing.
Oh my god, man, this map. What the fuck? Where are we? So it's not here even. Where are we? Not here. Oh, here we go. I see it. I see it. On the map, you can see it on the map. It's where we came from, no? No. But no. No. Here, come here. Ah. I think it's right. Right? It's right, not left this time. I'm not sure, I think. What? How did you get here? With the lift. Shaco? Ma? Shaco. Impossible. Ah. Yeah, I found Mal. What, Rick? Wait, is it? Yeah, it's not here. I am overburdened. Treat to Iron Golem. Here it is. What is Golem? It's a necromancer, I think. I found it. Come on. Let me get. So it was like right? Superior spirit mail. One socket. Shitty FXs. Oh, yay.
No. It's not here, it's a fucking dead end. Oh my god, bro. Maybe it's you. Also dead end. Come, Azrael, come, leave them. Found it. Yeah. Inner something constituer. No, that's not good. Why not? Oh, okay. That's fine. I need to find. You know what? Let me sell this real quick. I'm gonna jump to the city real quick. Yes. That one. Yes. Not in town. Mal. Mal. This will be good in trading. I need it. You need it? Yeah. For Griff. Griff Runeward. But I think we can find another one. Not a few.
I don't know, I need to see, maybe... Griff, what does it give you? I need to see if maybe there's something I can do with it, yes? Or it gives me a lot. Plus 400 damage, 40% increased attack speed, minus 25% of attack... לא שום דבר שעוזר לי, בקיצור. לא חושב. מה אתה אומר להכין את ה... טוב, אני אעשה את זה אחר כך. אני יכול כאילו... יכול למגן הזה? שאמרתי, שבצעתי, ה-40 בדיפנס? ה-39, כן. אז אני חושב אולי כאילו לעשות את זה עליו. סול, בוא נראה רגע מה אני צריך. טל, טול, אורד, הנה הם. טל... יש לך הכל, לא? כן, יש, אמור להיות לי פה הכל מהכל. אני צריך אבל להמר עליו לעשות את הס... אתה יודע מה, אחרי זה נעשה את זה. כאילו... כן, קצת לא כיף, כאילו... קצתים טובים. לא יודע, אני רוצה לסייב רגע את הקווסט הזה. אחרי שתמצא גם שילד יותר טוב, כזה 40 או משהו. קיצר, אתה... נראה לי שזה לא מה שהיינו צריכים למצוא, אני לא בטוח. כי... נכון, יש שני דברים שהם מוצאים פה. פה הוא אומר, find Andriel's lair. נו, זה פה. זה פה? כן, כן, Andriel's lair זה פה נראה לי. זה כאילו דרך פה. זה חייב להיות דרך פה, אתה חייב. The cathedral. אדריאל גם מפילה דברים טובים בתכלס נראה לי גם אנשים עושים לה פארם דרך הקטקומס There is great evil here איזה מזל יש מה זה כל הטבעות האלה אחי? איזה יופי של זריקה של הפטישים אחי מהזס מהזווית של הדלת, תקשיב אשכרה מצב רגע, יש waypoint איפה הוא? בקומה הזאת. נכון? זה בקומה הזאת לדעתי. לא יודע, נבדוק. לא להאמין, אני עולה פה רמות. אני יכול, מה? אין לי יותר בוויגור. מה זה דארק שראוד? דארק שראוד זה כזה פיס אוף שיט הנה הווייפוינט מצאתי וואי וואי אני, מה, אני אבוא אליך עם הפורטלים נראה לי עם טלפורטים זה פה למעלה. זה...
נייס. מצחיק איך שאתה רץ. אתה יודע, כשאני עושה ג'י, זה נראה אחרת לגמרי, זה כזה... כמו באנימה. היי, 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 תירגעו, תירגעו, תירגעו! עזריאל! קח פושן, כפרה, שלא תמות. משוגע זה, אחי, באמת. הוא לא רואה בעיניים, יאנו. אתה יכול לעשות גם עם השלט L2 וטאצ'פד. מה, איך? L2 וטאצ'פד. Thanks. לא! וואו! איזה טיפ טוב. צריך לעשות יוטיוב כזה, סרטון טיפס פור קונטרולר פליירס. לא יודע, אני מחפש את זה. אני מניח שזה פה ימינה כאילו כמו שמקודם, לא? לא הבנתי, איפה אתה? אתה אומר שמצאת כבר? אני לא מבין. לא, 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 עוד לא מצאת. אשכרה, נגמר לי המפתח, אני לא מאמין. היי, מצאתי. אתה יכול לבוא אליי. אני רואה פה איזה אליט אחד. שלא יביא לי כלום. נפתח פה את ה... זה. יש לי פה. אתה מגיע לשם. אה, הנה, היית פה. היית פה. אז הלכת. פה. לא יודע, עשיתי טלפורטים, אחי. נראה לך שאני... תן לי לנחש עוד פעם לשם. או, או, כן. נכון, זה הבוס עכשיו. כן, זה בוס עכשיו, מה? איפה חסון? איזה נימנה. מה אחי, זה משנה הכל שאני יכול לתת לו ככה פושני, כמו באכבר. כמו שיפט. זה כאילו כמו שיפט. תן לי רגע, אני אוסף פה את הגופות. סבבה, בוא נרפא את ה... בוא נעורים את הקללה. סבבה, הקללה ירדה. סבבה, אני מוכן. יאללה, אני הולך אליה. היי, פילה שניים, אחי. My work here is finished. מה, אחי? להרים דברים. אתה רוצה את ה-Two-Handed Sword הזה? היוניק? כי אני בטוח אין לי מה לעשות עם זה. לא, אבל זה אגד... זה יוניק אבל, אחי. כאילו, אולי אתה רוצה את היוניק הזה. וזה איתיריאל, אתה יודע, זה אפשר, אולי אני אתן את זה אלה, איך קוראים? I can't carry anymore. וואו, רגע, מה זה?
לא, נכנסתי לפורטל. זה לא מה שרציתי לעשות. רציתי לקפוס את הגותיק שילד הזה. דו. מה זה, זה לא גותיק שילד, זה גותיק סורד. לקחתי את החרב, בוא נעשה לה אידנטיפיי, אני אזרוק לך אותה. זה לא טוב. רגע. כך, תראה, זה לא טוב. רגע. זה חרה גם. או, זה דיבור, בוא נראה. מה יש לזה? Fire Resist. בוא נראה אם אני שם את זה עליו. לא, זה מוריד לו את כל הריזיסט. חרה של זה. טבעות מסריחות. טבעות מסריחות, אחי. טיפילה הכל זה. כן, אני מוכר את הכל. בוא נעשה טבעת שרשרת מהטבעות האלה, נראה מה יוצא. ו... חרה. כאילו, האמת שזה לא כזה חרה, זה יחסית סבבה, אבל... אין לי מה לעשות. כן, אין לי מה... שרשרת לא טובה. Good day. Good day. Finally, we may rejoice. We owe you a debt we can never repay. I only hope that in time we will be able to rebuild our order. All our thanks go with you, my friend. אבל היא יכולה להפיל את האבל הזאת, הסטון אוף ג'ורדל הזה, שזה די שווה וזה נותן אחד לסקילים, אחי. אנדריאלס דאט. The caravan is prepared. We may now journey eastward to loot Golain. יאללה, go east, אני עושה ו... נפתח את זה. מעניין על מה שווה לעשות את הזה של צ'ארסי, אחי. שמרתי את זה. את הראשון סתם עשיתי, אבל עכשיו יש לי שתיים. כבר. As the days passed, my companion told me of himself that he had once been a great warrior. And that a dark and secret burden now weighed heavily upon him. אוי. הסטרים שלי. זה לא נכון. Aaron Wasteland. How long ago? I couldn't say. And always a dark cloud seemed to follow us just over the horizon. Finally the journey ended. We climbed the last bridge. There below us lay our destination. The shining jewel loot Golain with a great sea beyond. We made camp that last night. Perhaps it was the warm desert wind or the sound of the ocean, but for the first time in many weeks, I slept. However, the dreams returned, but these were clearly not my own.
I beheld a vision of a great man, the mage Dalrasha. You were there too, Tyriel. I remember seeing you in my dream. His brethren had cornered a great demon, Baal, Lord of Destruction, who had been set loose upon the world. They attempted to imprison the demon within a sacred stone. Yet when their attempts failed, Dalrasha selflessly volunteered to contain the demon within himself, completing the prison. He instructed his brethren to bind him within a tomb, buried under the sand, there to wrestle with the demon for all eternity. Now you know what I seek, Marius. This is my brother. Sleep now. We set out with the dawn. באיזה אקט אתה? וואלה? לוקח מרסנרי חדש, כן, הורדתי ממנו את כל הלוט. אני לוקח עכשיו קצת ברמה גבוהה יותר. אז עכשיו אתה יעני איתי בסיפור. כן, כן, זהו, עכשיו אני ממש איתך. רזן. כן, כי את נייטמר, את רוב הנייטמר עשיתי לבד בתכלס. כן, נייטמר זה היה ששיחקתי. כל האקט 3 הזה עם לאסוף את החלקים שם וזה. זהו, רגע אני שם עליו את כל הדברים. אני אולי גם אעשה את זה. תלוי באיזה רמה הוא. Greetings. בוא נראה רגע. לא, אצלי הוא כבר 73. אצלי הוא 69, הוא ברמה של... Greetings, honored traveler. I am Jaren, Lord of Lut Golain, and I bid you welcome to my fair port city. I'm glad to know that once again, caravans are free to travel through the Western Pass. For some time now, we have been under siege by an evil power that I cannot identify. Strange, it all began when a dark wanderer came this way, looking for the tomb of Talrasha. No one knows exactly where Talrasha, Keeper of Baal, is entombed, but it is certain to be far out in the desert. Now my people whisper tales of the dead rising from their tombs, and horrible creatures lurking amongst the moonlit dunes. Even I have witnessed things which I cannot explain. I've ordered the port closed and all trade ships moored until I am sure that my city is safe. מה אתה חושב? ללכת לאכול? has an important mission for you. קנית לי היום שוארמה פה בשכונה. איפה? בזה יקרה יחסית, אבל... יש... איפה שהמגה? נו, אבל איך הוא טוב לפחות? כן, טעים, אחי. כן, טעים. Welcome, brother. סבבה, סבבה. זהו, עכשיו כל האייטמים שהם מוכרים אני כבר לא יכול לקנות, זה הכל פה ברמות גבוהות מדי כבר, זה מג'יק אייטם זה הכל. אתה לא צריך לקנות אחרי זה. אין לך למה. אני צריך. למה? יש דברים שאני רוצה, כפפות, נעליים. You look like a sturdy adventurer. You know, I used to be quite the scoundrel in my day. I led the fiercest group of bandits who ever terrorized these sands. Nowadays, I run this here inn and pretty much stay out of trouble. My days of adventuring are behind me. מעניין, בוא נראה רגע איזה אני יכול להביא. I bet you wonder how this town manages to stay safe with all the trouble going on out in the desert. Well, I can tell you that it's got nothing to do with the local town guards. They're all in the palace for some reason. Jaren hired me and my mercenaries to help keep the peace around here. We're not cheap, but we're the best this wasteland has to offer. אה, ברמה נמוכה יותר משלי.
Good to see. You have quite a treasure there in that Herodric cube. According to Herodric lore, the cube can restore a Herodric staff. To do it, use the cube as you would a scroll. When the cube opens, place both pieces of the staff into it and use the cube's transmute power. You'll be pleased to know that... Not here. הביא לנו את הקווסט עכשיו שלה, את הקווסט של הקוביה, וזאתי פה מביאה לנו את הקווסט פה הראשון. The creature makes its lair in the tunnels beneath the city. He butchered my husband and son. I simply cannot bear to talk about it. How may I help you? יש פה שילד עם 1 to paladin skill levels. אבל כאילו יש לו רק את זה. לא, לא. יש לי 2 בספיריט. טוב, בוא נעשה את הקווסט, אחי. עם הג'יימים האלה אחי. פאזות אחי. אני
שירה, את עדיין משחקת? לא, היא לא פה. בסבא. הבנתי. הנה, מצאת את זה. לא, זה ל... לא, זה... אבל זה פה למטה. לא, לא, לפה. אני רציתי, אולי צריך לפתוח את זה. לא יודע שלא... יהיה לי פדיחה. למרות שראיתי אנשים משחקים, אחי, הם בכלל אין להם את כל ה-waypoints אפילו. לא אכפת להם מזה, הנה waypoint פה. מה זה? וואי, אני לא שומע אותך רגע. הרעש של המשחק. תראה, הפיל טיר, אתה רוצה אותו? תביא, אני אקח אותו. גם לי יש מלא, בגלל זה אמרתי אם אתה רוצה. מה אמרת? אני אנמיך רגע קצת את המשחק, אחי. זה לא הגיוני שהיה כל כזה חזק. לא יודע, על מה דיברנו? לא יודע, אמרת איזה משהו. זה לא היה חשוב. כנראה. ראונד שיל. כן? מה זה ראונד שיל? נו, תראה לי כמה דיפנס יש עליו. דיפנס 154, אבל יש לך... וואו, אחי, אולי אתה תרצה את זה? 40% לא, זה לא. קח את זה, אני לא צריך את זה, זה אייטם. מה אין לך מה לעשות איתו? שילד, אני מה... זה סט אייטם, אתה לא רוצה אותו? אני גם לא רוצה את זה, זין שלי. אני חושב לקחת את כל ה... אני יודע, אתה אומר לי אני איזה שמחר אותם. לא רע, אבל זה לא quality, אין לו הרבה block rate. קח את הג'ולרי אחי לקרפטינג. יש לי איזה כמה. מה הוא הפיל שם? זה היה שילד? למצוא את המגט לייר הזה, להרוג אותו. סמול שילד, בוא נראה. חרה של שילד. איי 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 איי. עוזריאל הזה עוד שנייה מת, אחי, הוא לא רואה בעיניים. זהו, שמתי לו באף עכשיו. הוא רואה בעיניים, אחי. מה מצאת שם, אה? אלדן, אל תמות! לא יודע, נראה לי זה ה... כן, זה הבוס הזה פה.
איזה דמות מעצבנת, יואו, יואו. יואו, יואו. בא לי להרוג אותם פה. טוב, אני בא אליך. יואו, והוא מכריע אותם והם חושבים את הדרך. כן, בדוק כבר. איפה הוא? טינג. נייס. טוב. טוב, נו, בואו נשתמש בו. בוק אוף סקיל. אני לא רוצה את הבואו הזה. וזהו, לא יפיל שום דבר מעניין. מה זה? אה, מגניב. ירד? ספיידר, מה? טוב. אוי, זה הולך לעלות לי עכשיו מיליון. מה? טוב, לא, זה בסדר היה דווקא. I don't know. לא, מה קניתי מנה, באמת. ותמלא גם את המפתח שלך. אין לי מפתח, יש לי 5 עדיין. איפה... איפה המגילות? איך אני ממלא את המפתח, אחי? הלו. אתה לוחץ עליו ריבוע ארוך בטרייד. בוא נראה בן אדם פה אם יש לו דברים. וואי וואי. לא יכול. יש את הסט של טל רשה שהוא ממש טוב. עוד לא מצאתי שם משהו. טוב, בוא נעשה את הקווסט. They say that the taste of vengeance is bittersweet, but I find it to my liking. אני אגלגל רגע. In addition to my undying gratitude, I have spoken on your behalf with the rest of the townspeople. The merchants have agreed to show their gratitude. נכון, היא מביאה איזה טבעת. Their wares and services at lower rates. Oh, Jaren wants to see you too. You'll find him in front of the palace. לא, היא לא מביאה כלום. סתם נקרא לי וור. אוקיי, בואו נדבר עם ההוא בפלס. לא נראה לי שאפשר לדבר איתו. צריך לדבר איתו. לא, זה נו. השני שעוצר אותך ואומר לך בוא נדבר איתו. אינטרדקשן. אני אגלגל רגע בזמן שהוא מדבר.
I'm glad to know that once again, caravans are free to travel through the Western Pass. For some time now, we have been under siege by an evil power that I cannot identify. Strange, it all began when a dark wanderer came this way, looking for the tomb of Talrasha. No one knows exactly where Talrasha, keeper of Baal, is entombed, but it is certain to be far out in the desert. Now my people whisper tales of the dead rising from their tombs, and horrible creatures lurking amongst the moon and dunes. Even I have witnessed things which I cannot see. I've ordered the port closed and all trade ships moored until I am sure that my city is safe. Atma, the tavern keeper, has an important mission for you. Go see her immediately. You'll find her on the other side of town. Now I must return to the palace. I apologize, but I can't invite you in. Was there one? Rather a mess right now. Shall end game sword chili. באמת? כן. Is still lo malral. אה, לא, לא נראה לי שקיבלנו. לא, לא קיבלנו. וזה מה? פובקס פול טול. מה זה? לא יודע, אחי, גם האינסייט, אחי, יש שם פאקינג בר וזה, זה מורכב. כן, כן, האינסייט זה... והז'ה. הז'ה זה... ז'ה. זה הרון הכי גבוה ש... שאנחנו נשתמש בו נראה. אוקיי, זה בטריידי, בוא שיהיה לנו בזל. טרשה. Now that Andariel is dead, I can return and outfit the rogues properly. Once I've made some trades here, I'll be free to head back to their monastery. Let me know if you want to travel along. כאילו, הוא עושה רק אצל... אצל קיין הזה, אידנטיפי. בסדר, גם אתה רואה, אנשים ממלאים את ה... את האינבנטורי בצ'ארמים. כן, כן. מה הוא אמר לי? לדבר עם מי? I have heard of your many deeds of skill and bravery. I feel I can trust you with something I have been hesitant to speak of. טוב, יאללה. Drognan and I have concluded that the Dark Wanderer who passed through here recently was Diablo himself. כן, אני לא יודע עוד כמה אני אשחק. Believes that Diablo is searching the desert for the secret tomb where the great Horadric mage, Talrasha, keeps Baal imprisoned. טוב, יאללה. You must find Diablo and put an end. גם לשבת על הביט, על הקובייה עכשיו שעה. כן, כן. להסתכל על מתכונים ודברים, שטויות. I've heard that you are I've heard that you are responsible for banishing Andariel. The Countess, then maybe think I'm done for today. Like a so short session. Okay, can you? Let's do one and
Sash. What level is this? Normal, that's why. Didn't understand why it's so easy. And the gold. Good to see you. Not in town. Not in town. No dark woods. Let's rush. Nice. Yeah.
Thanks. Superior Tegra. Enhanced defense. 11 on 11.
Not in town. Greetings. Hit recovery. Welcome back, my friend. Not here. Hello again, Outland. One down. No. Leave them. The controller. Like the game is doing what it wants. Oh, let's see what they leave. Thank you.
overburdened. Tom Hack. Okay. Correct, what? Found you. What is this fucking map? What? What's Hydra Hedge? Left. Oh my god, I didn't went left even. Over there. Okay.
Defender. Strength. Let's see if it's any good. I got such a bad map. Such a bad map. It was over there, right? Probably here. Rating. Felix? Can't carry anymore. What's Felix? I think I'm just gonna... I'm done. Hello.
Maybe this maximum attack charm would be good for something, I don't know. Nef? Tal. I have a bunch of Tals, don't I? Yeah. Yes. Good day. Maybe I can run. Maybe I can run her again. I'm thinking about it. Let's do it one last time. Not intel. Yeah, let's do it. Found him. See, what is it? 75 defense, that's cold damage.
All good? No, I don't think so. Thanks. No! Oh, I didn't know. Looked. I can't play like this. I am overburdened. What? Yes. Not in town. 75 defense. I think. Let's skip this general. What you need? General defense thingy. My character.
Oh, yeah, I didn't get my merchant. It's kind of a mistake. Mercenary, I forgot to take the mercenary. That's left. Sisterhood welcomes you. Let's do this also. Hello. From here. Let's go. Azriel, let's go. Okay, now left is this way. This way. Elder staff. Give me mana, you fucking idiot. Cannot be. What? Such a bad man. I don't care, let's go. Oh my god.
קצת. No. Oh my god. Oh no, and I don't have the portal. This fucking sucks. Good day. Man, and it was this so easy before. I just went there and killed her without any trouble. Died in the worst place. Stop before I need to chill. Trophy.
Hello. Greetings. This was a horrible, horrible run. And they kicked my ass here. And I have nothing to show for it. This fucking Tal Rune. Yes. Okay, that's it for today.